אז שלום, והיום אנחנו במיינקראפט, יחד עם אח שלי, איתן. תגיד שלום. היי. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו היום עושים, כל אחד עושה לאחר מסלול מכשולים. ורק לציין, האחר יעשה את זה כאילו בסורווייבל, אז שים לב. אוקיי, אני הולכת לשם. אני הולך לשם. אוקיי, אז אני החלטתי לעשות כזה קונספט של משחקי הדיונון כזה. אז אני אעשה את גשר הזכוכית, רק בגרסת מיינקראפט. אוקיי, אולי ראיתם את זה בכל מיני מקומות. וכמובן שאחרי זה יהיה גם כזה מסלול מכשולים וכל מיני כאלה. אבל בואו נתחיל מזה. צריך גם משטח לחץ, ובואו נתחיל רגע. עשיתי את זה. מי שלא יודע, חול נופל במיינקראפט שמתחתיו משהו. אוקיי, אז נגיד זה יהיה בלוק אחד. זה אומר שאני צריכה גם משהו שיראה כמו TNT. נגיד בלוק אדום. במרחק של בלוק אחד, זה מזה. הנה. ועכשיו, אז זה יהיה בעצם החידה הראשונה, זה או זה. ואז הוא יצטרך לקפוץ על זה בעיקרון. אבל נראה על מה הוא יבחר. אוקיי. אז אני בעצם עושה כמה קוביות כאלה. ובכל פעם ה-TNT יהיה במקום אחר. וככה אני אעשה נגיד 5 כאלה. עד שאני אעשה בסוף כזה נגיד מקום נחמד כזה עם כל מיני פרסים קטנים. ואז משם הוא יצטרך להמשיך למסלול מכשולים. אני חושבת שמה שאני עושה עכשיו זה יהיה האחרון. אוקיי, אז אתם בטח רואים ואומרים כזה, וואו, זה ממש גרוע, זה קל בטירוף, כולם יודעים מה זה. אז תראו מה אני עושה, אני שמה על זה חול. כמובן שעדיין אפשר להסתכל מתחת ולראות. בגלל זה אני אשים על זה את התמונות. מעניין מה איתן עושה. אמרנו גם שאסור להסתכל אחד לשני, אז אין שום דרך שהוא יוכל לדעת מה ה-TNT ומה הצמר. עכשיו אתם רואים שאי אפשר, אבל גם אם הוא עכשיו יעמוד על זה, לא יקרה כלום. אז אני שמה על הכל ככה לוחות לחיצים, ואם שמים חול על TNT ומעל שמים לוח לחיץ, אז כשהוא יעלה על ה-TNT וכאילו על הלוח הלחיץ, אז הוא ייפול ויתפוצץ. וואו! אוקיי, אז רגע צריך לעשות פה משהו שהוא ידע שזה ההתחלה, נעשה את זה, ממה נכין את זה? מזה. רגע. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה של מיינקראפט, אולי אפילו סדרה,
אז תרשמו לי בתגובות ותיתנו לייק. ואולי אם יהיה מספיק תגובות ומספיק לייקים, אני באמת אעשה סדרה של מיינקראפט בסורווייבל כמובן. מה אתם אומרים? איתן הצליח ללגות הלילה הנכונים או לא? אוקיי, עכשיו פה נעשה את הסוף. שמפה הוא בטח אני אעשה שהוא ימשיך למסלול מכשולים כזה. אני לא כל כך בטוחה איזה מסלול מכשולים אני אעשה לו. בטוח זה יהיה משהו עם לבה, כי אני אוהבת לבה. עכשיו אני צריכה כזה. קודם אני אוריד מפה את כל מה שאצלי. אני אקח גדר ובלוק שחור וגם בלוק לבן. כזה כמו שיש בסוף תחרות כזה, דגל כזה. אני רוצה להגיד לכולם גם בהצלחה בתחילת שנת הלימודים, שזה ממש עוד מעט. אוקיי, אז זו התחרות הראשונה שיהיה לו. עכשיו אני רוצה את הדבר הבא שיהיה עשוי מזה. נעשה לו כזה פרקור קטן. אם לא נספיק לצלם את כל הסרטון היום, אז כנראה שנצלם את הסוף שלו מחר או מחרתיים. אוקיי, בוא נעשה ככה. עכשיו, אני רוצה לקחת עץ ולמלא פה את כל המפנים. עכשיו אני אעשה פה איפשהו כפתור מעץ, ככה שזה יהיה בהסוואה כזאת מגניבה. הנה כפתור מעץ. תראו, נגיד אני שמה את זה פה, זה לא כזה טוב, אבל אני אעשה פה עוד דברים שיסתירו את זה וכל מיני כאלה. אז ניקח נגיד ניקח כאלה תיבות, נפזר אותם פה קצת.
עכשיו ניקח את הכפתור. ונשים אותו פה. עכשיו, הכפתור צריך להיות מחובר למשהו, נכון? אחרת, מה, הוא סתם יחפש אותו? אז זה מה שאני אעשה.